היי, מנהל השיווק שלי אומר כאן שיש לי 10 שניות עד שאני אתחיל לשעמם אתכם. אז דבר ראשון, תהיו בני אדם, תנו לי 40 שניות. דבר שני, אני מבטיח להיות זריז. אז מה זה בכלל סמארט-וואן? שאלה טובה, תשובה עוד יותר טובה. בני האדם מטפלים בעצמם כבר אלפי שנים, עוד מזמן המערות ועד היום. עד עכשיו, הפתרונות היו גנריים. בסמארט, הפכנו אותם לפרסונליים. מה זה גנרי? זה שאתה והסבתא שלידך בחנות פארם לוקחים את אותו מוצר הביתה. זה שאת והבן של השכנים לוקחים את אותו ויטמין C של אלופים. ועוד יותר חשוב, מוצר הופך לשירות. במוצרים של פעם אתם לוקחים מהמדף, משלמים וביי. מערכת היחסים הזאת מצטעת עצמה. בסמארט, הקנייה היא רק ההתחלה. שירות מלא בוואטסאפ, מעקב אחרי הצריכה שלכם, מוטיבציה ומתנות בריאותיות סופר שוות. ועוד דבר אחרון, לפני שנגמרות לי פה השניות. סטטי הופך לדינמי. המוצרים הישנים נראים אותו דבר, תמיד. תבוא עוד 10 שנים, אותה קופסה, אותו מוצר. בסמארט, בחודש הקודם, הכדור שלי היה כזה. עברו חודשיים, ועכשיו הכדור שלי... כזה. הם למדו אותי ודייקו לי את הפורמולה. זהו, ביי! סליחה, ניסיתי למהר, שקד!